בזכות העזרה של מור הצלחתי לסגור כמה עסקאות עם חברות. הגעתי לשלב שאני רוצה להרוויח יותר כסף בפחות יציאות מהבית, מכיוון שאני אימא לילדים ואני רוצה להקדיש את הזמן שלי למשפחה ולא רק להיות בחוץ כל היום בשביל להרוויח את הסכום שאני רוצה להרוויח. אז הרגשתי שבעצם המטרה שלי צריכה להיות להגיע הכי הרבה ארגונים וחברות, אבל לא ידעתי איך לעשות את זה נכון. ובדיוק ראיתי פרסום של מור, התחלנו תהליך ביחד, וכבר אני רואה כאילו עד כמה שזה קידם אותי. קודם כל, בזכותה יכולתי לגשת לכנס משאבי אנוש מאוד מאוד גדול. מור עזרה לי גם לדייק את המוצר כדי למכור אותו בצורה הכי טובה למשאבי אנוש. בזכותה כאילו ממש האמנתי בזה ממש עד הסוף, והגעתי מלאת אמונה במוצר שלי, בכוחות שלי. שמתי לב שהיו לי מלא נידים שהשאירו לי פרטים והייתי צריכה לחזור אליהם. אז גם שם מור עזרה לי המון להוביל אותם למחירה. החיבור ככה גם עם העוצמות שלנו וגם עם הנשיות והעדינות ולהיות מחוברות עם עצמנו, זה מה שבאמת עושה את מור מאוד מאוד מיוחדת. אני באמת ממליצה לכל מי שמחפשת יועצת, מנטורית, מאמנת שתעזור לה. מור היא אישה עם לב ענק. העסק שלנו זה העסק שלה, היא לוקחת את זה על עצמה במלוא העוצמה, וממש תודה מור על הכל.